תעלים מאה ואסך לדוד מזמור. נאום יהובה לאדוני. סב לימני עד עשית אבייך חודם לרגלייך. לרגליך, שתיים מתעוזך איש להחייבה מציון רדה בקרה באוי ביך, שלוש עמך נדע בתו ביום חלך באדרי קודש מרחם משחר לך תלי ילדותיך, ארבע נשבה יהבה ולאלף, הנחם אתה כהן לעולם עלי דלת ברתים אלה כי צדק, חמש אדוני עלי יוד מינך מחץ ביום אפו ומלכים, שש ידין בגוביים אלה א' גביעות מחץ ראש עלי ארץ רבה, שבע מנח לבה, דרך ישתה עליך נירים ראש,